יחד עם השקת מערכת האנדרואיד וויר 2.0, LG הייתה הראשונה להציג שעונים חדשים, והיא הציגה את LG Watch Sport ו-LG Watch Style, שני שעונים שכבר אפשר לראות שונים אחד מהשני. השעון הסטייל הוא שעון אלגנטי יותר, קטן יותר, לעומת זאת שעון הספורט הוא שעון מסיבי וגדול, הוא גם זה שזכה למרב הפיצ'רים ש-LG יכלה להטמיע בו. הסטייל קטן יותר עם מסך 1.2 אינץ', יש לו רק תקשורת וי-פיי והסוללה היא קטנה של 240 מיליאמפר, לעומת זאת שעון הספורט הוא עם מסך 1.38 אינץ', ויש לו גם אפשרות לתקשורת עצמאית, LTE, יש לו חריץ סים, בנוסף הוא גם כולל GPS ו-NFC, והסוללה היא 430 מיליאמפר, שזה הבדל לא קטן מיוחד לתחום השעונים האלה. שני השעונים חסינים למים ואבק בתקן IP67 ו-IP68 לשעון הספורט, ושניהם גם מוגנים בזכוכית גורילה גלאס 3. מלבד זאת שניהם רצים על מעבד הסנאפדרגון 2100, הוא המעבד היהודי לתחום המחשוב הלביש, כאשר שניהם תומכים גם ב-iOS. השקתם צפויה להיערך לקראת אמצע השנה, כאשר מחירם עדיין לא ידוע.